אני ליאור מהבלוג פאשיניסטה. אני רוצה להראות לכם איך לעשות תסרוקת וינטג' כזאת ב10 שניות. מה שאנחנו צריכות זה את הסרט הזה, שנראה כמו סרט רגיל, אבל מה שמגניב פה זה שיש בו מעין חוט ברזל כזה, שמאפשר לנו לעשות כל מה שבא לנו איתו. אוקיי, אז נתחיל עם תסרוקת קוקו כזאת חמודה, שלקחתי קצת שיער, אמנם לא פוני, זה שיער ארוך, אבל פשטמתי אותו מאחורי האוזן. ומה שאני אעשה עכשיו, קח את הסרט, שים אותו ככה, נוציא את הקוקו מאחורה, ונדוק שהוא בסדר, ונעלה אותו למעלה. אוקיי? שני סיבובים, יכול גם אחד, וסיימנו. אוקיי? מה שאנחנו רוצות עכשיו, אנחנו יכולות לעשות סרט כזה חמוד. ככה. שאנחנו יכולות להיות יותר סולידיות ובעצם ללכת עם זה ככה, בצורה יותר נוחה, או שאנחנו יכולות ממש להתפרע ללכת עם זה גם ככה עם לכם. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם איך ללכת עם זה עם שיער פזור. אנחנו נפזר רגע את השיער. זה לא משנה איך בדיוק תפזרו או מה תעשו איתו, כל הקטע שהסרט שהוא מאוד משתף פעולה. אנחנו ניקח אותו שוב, נמצח את החוט ברזל בפנים, במקרה שהוא נשאר בצורה של הפעם האחרונה שהשתמשתם בו. אוקיי? אנחנו ניקח חלק מהשיער שבא לנו שישאר מחוץ לסרט קדימה, ונעשה את אותה פעולה בדיוק, שוב. כשפעם השיער שלנו פזור, עושים שני סיבובים או אחד, וסיימנו. יכולות עוד פעם לעשות איזשהו סרט חמוד כזה, ולסדר את השיער שלנו מסביב כמובן. צורה כזאת חמודה, או לפתוח, יכולות לשים את זה על הצד, מאחורה, ליישר את זה לגמרי, שזה לא יהיה בולט מזה. בקיצור, מה שבא לכם. תהנו, ביי ביי.